גל אנגלשטיין, קודם כל ברכות. תודה רבה. שנה שנייה ברציפות לוקחים את גמר הכדורגל, גם השנה בפנדלים. חשבת באמת שתיתן כזאת תצוגה? אנחנו הגענו לפנדלים, משחק התפתח לפה ולפה. הגענו לפנדלים ואז יש לי רק מה להרוויח, אבל החברים שלי הכניסו את הפנדלים השניים, אז הצלחנו לנצח. החבר'ה צועקים פה קביעות? גם זה יגיע. ברשותך, אתה יודע, ניקח אותך קצת מבנק לאומי למה שקורה גם בליגה, השור של מכבי אשדוד. מה קורה? תספר לנו קצת. יש ליגה חזקה מאוד, יש קבוצות חזקות מאוד, מחוברות, זאת ליגה קשה מאוד, משחקים קשים. כל מגרש זה מלחמת עולם, ואנחנו נבוא צעד צעד. ניצחון ניצחון בדרך קדימה. גל אנגלשטיין, שיהיה בהצלחה. תודה רבה. שי כהן, המאמן של הקבוצה המפסידה. חייב להגיד לך שלפי המחצית השנייה זה היה קרוב והיה חסר ממש סנטימטר ספורים כדי שתניפו את הגביע. אני חושב שמה, לא היום, מהמשחק הראשון של הטורניר בבית המוקדם, הוכחנו וכולם יודעים וכולם אומרים שאנחנו הקבוצה הכי טובה פה ביפר, משחק את הכדורגל הכי יפה, שולטים, מגיעים למצבים. לרוע מזלנו, זה מה שקורה לנו בשנים האחרונות בכל הגמרים, מצליחים איכשהו למשוך אותנו לפנדלים, החמצות, אתם ראיתם לבד, 3-4 פעמים מ-2-3 מטר החמצות, הגענו שוב לפנדלים, גל תפס משחק ענק, ועוד פעם, נחכה לשנה הבאה. ובכל זאת, אתה מדבר על שנה הבאה, מה צריך לשפר, לתקן, כדי שבסופו של דבר כן תניפו את הגביע? אין לי הרבה, אני מודה. אני יכול להגיד לך שצריך א', ב' וג', אמרתי, היינו הכי טובים פה. לא יכולנו לעשות יותר מה שעשינו, הגענו לכמות מצבים כדי לנצח 3-0. החמצנו. אולי טיפה ריכוז, אולי טיפה הכניס בהם ווינריות. נוציא רגע את המשחק הזה מהמשוואה, ספר לנו קצת על האווירה בספורטיאדה, מה זה ספורטיאדה עבורך? תראה איזה חוויה, מי שאוהב ספורט, עצם השהייה בעיר, ואתה רואה מרוצי אופניים, ואתה רואה, ואפילו אתה נכנס לאיזה אולם ורואה טורניר שש בש או שחמט, זה אין חוויה יותר גדולה מזאת. אני מניח שבספורטיאדה הבאה אנחנו נראה אותך בנוסף. בעזרת השם. שיהיה בהצלחה. תודה לכם.